בצהר סמוטריץ' שמי צחי, אני קצין בצהר ואתה חושב שאני באמה אתה לא אוהב אותי, אני לא אחיך, אני לא אחיך אני לא אחיך אני לא אחיך בצהר סמוטריץ' תתבלש בושה שאתה סטודנט באוניברסיטה העברית בושה רק שימו לב שבצלאל שוב ניסה להגיד לנו שהוא אוהב אותנו אם ככה בצלאל מראה אהבה אני לא רוצה לדמיין איך זה ייראה כשהוא יצעיר בפומבי שהוא שונא אותנו גאה להיות המופוב ברגע הזה אתם מצעקו לנו גאים להיות המופוב השדה אתם בהמות! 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 אני הומופוב גאה! הומופוב גאה! גאה להיות הומופוב והומופוב גאה! אתם בהמות! חובש כיפה, תתבייש לך! תוריד את הכיפה! תוריד את הכיפה! כי בטוח אם יש אלוהים למעלה, היא מתביישת בך מאוד! מאוד מתביישת בך! זוהי לא היהדות שלי! ותפסיקו להפקיע את היהדות מכולנו! היהדות היא של כולנו, לא של קבוצה קטנה, קיצונית, לאומנית וחשוכה! אתם לא תחליטו בשבילנו מהי היהדות שלנו! ולא תחליטו מי בני אדם ומי בהמות! חצוף! אתה איש חצוף, קטן ואומלל! חצוף! להגיד שאתם הומופובים גאים להפנות את הגב וללכת זה לא דיאלוג. להסתגר בתוך הכנס הזה, ללכלך ולהגיד מי ראוי ומי לא ראוי זה לא דיאלוג. אתם רוצים לדבר? צאו אלינו החוצה. תסבירו לנו איפה אתם הומופובים גאים, איזה גאווה יש בשנאה, איזה גאווה יש באלימות, איזה גאווה יש בהסתה, איזה גאווה יש בהדרה. בוא תסביר לנו במה אתה כל כך גאה. בוא תסביר לנו על איזה ערכים אתה מחנך את הילדים שלך כשאתה אומר להם ואהבת לרעך כמוך. בוא תסביר לנו מה כל כך יפה בלהגיד לחלק מהעם שלך שהוא לא ראוי. אני יודעת שאתה שומע אותי. אני יודעת שאתה שומע אותי ואתה מפנה את הגב וממשיך ללכת. אתה רוצה להגיד? בוא, קח את המיקרופון, תדבר. ליזה, זו הבעיה עם שנאה. שנאה לא יודעת לדבר, שנאה יודעת רק להפנות מבט ולהמשיך ללכת. לשנאה אין טיעונים רלוונטיים. שנאה לא יודעת מה היא עושה כשהיא מקדמת טיפולי המרה. שנאה לא יודעת מה היא עושה כשהיא שונאת ציבור שלם. שנאה עומדת ומנופפת בידיים כי זו כל מה שהיא יכולה לעשות. כי אין לה קול, כי אין בתוכן, כי אין באמירה, כי היא מנותקת וחסרת בסיס.